אז התחשק לי לעשות משהו מיוחד עם החוגה. לא רציתי להשאיר אותה ריקה ומשעממת. חשבתי שניתן לה איזה טאץ' קטן, אולי איזה מגן דוד, מראה כזה דרטי, מצויר קצת, מקושקש. אז זאת החוגה שלנו לפני שהטמנו עליה את המגן דוד, וכעת נצרוב עליה את המגן דוד. וואו, אני ממש אוהב את זה. נראה לי שזה הולך להיות יפה יפה. ממש ממש יפה. מה דעתכם? הרבה יותר טוב. אהבתי. כעת נתחיל בבנייה של השעון. אז יש לנו את ה-Movement Holder, ואנחנו נכניס את המנגנון אל ה-Movement Holder. נוודא שהוא מהודק ויושב במקום. על גבי ה-Movement Holder אנחנו נחבר את החוגה שלנו עם המגן דוד. נהדק אותה בעדינות. אפשר לגעת עם האצבעות, אבל בעדינות. נוודא שהיא יושבת במקום. וכעת נוודא שחלון התאריך קופץ. ונפסיק להזיז את המחוגים בדיוק כשהוא קופץ. רק לאחר מכן, יופי. רק עכשיו אני יכול להתחיל בהתקנה של המחוגים. אנחנו נתחיל במחוג של השעות. נניח אותו על שעה 12. נוודא שהוא יושב במקום. כמעט. חשוב לדייק אותו. חשוב שהוא יהיה מדויק. יופי. וכעת ניקח את הפרס בגודל הנכון ונהדק אותו. נהדק את המחוג על הגלגל של השעות. נלחץ אותו קצת למטה. יופי. ונראה שהוא יושב. כעת נוודא שהמחוג יושב במקום שלו ולא נוגע בחוגה עצמה, יושב על הגלגל בצורה אחידה. נעשה לו איזה טסט דרייב קטן וניקח אותו לסיבוב של 24 שעות כדי לוודא שחלון התאריך קפץ בדיוק בשעה 12. ונראה שהוא קפץ בדיוק בשעה 12. זה מצוין. נעביר את מחוג השעות לשעה 6 ונעבור להתקנה של מחוג הדקות. מחוג הדקות יושב בעצם מעל מחוג השעות ואנחנו נתקין אותו על שעה 12. קודם כל נמקם אותו בצורה מדויקת ואחרי שמיקמנו אותו נוכל להתחיל להדק אותו על הגלגל של המחוג. יופי. חשוב לדייק. יופי, הוא יושב במקום. בעזרת הפרס נלחץ אותו על הגלגל. קצת זז לנו. ונהדק. אסור להדק חזק מדי, לא נרצה להשאיר סימנים על המחוג, לשרוט אותו ודברים כאלה. חייבים להיות עדינים. נוודא שהכל יושב במקום. מכל הזוויות. נוודא שהמחוגים לא נוגעים אחד בשני ושיש ביניהם רווח תקין.
רווח קטן מאוד, אבל עדיין רווח. ניקח את המחוג לנסיעת מבחן, נסובב אותו, ונוודא שהוא עדיין לא נוגע במחוג שמתחתיו. יש ביניהם רווח. כעת נוודא שהמחוגים נפגשים בדיוק בשעה 12. וחלון התאריך קופץ בסטייה של 5 דקות לכל היותר. ונראה שכן, הייתה לנו סטייה של 3 או 4 דקות. כעת ניקח את הפרס של מחוג השניות. שימו לב שהפרס של מחוג השניות אין לו חור, הוא שטוח, ממש שטוח ומלא, והוא לא נראה כמו גלגל, בניגוד לפרסים האחרים. מחוג השניות יושב על מחט דקיקה ביותר, ממש פין קטן, קשה מאוד לדייק אותה, אבל אנחנו ננסה לאט לאט להניח אותה על החור, ובעדינות ללחוץ אותה פנימה. בדיוק ככה. לחיצה קטנה, לוודא שהוא בפנים, ונראה שמחוג השניות שלנו בפנים. ויש לנו דופק, השעון עובד, נהדר. עדיין אנחנו צריכים לוודא שהמחוגים לא נוגעים אחד בשני, ושהרווח בין המחוגים הוא אחיד ותקין. נראה שהשעון עובד, זאת אומרת שהמחוגים יושבים במקומות שלהם, אבל עדיין בואו נראה שהרווח תקין. לא יודע אם אתם רואים, אבל יש רווח ממש קטן בין מחוג למחוג, והרווח הזה אחיד, ונראה שהכל יושב כמו שצריך. גם מקדימה וגם בחלק האחורי. נראה נהדר. יפה, נכון? הקייס שלנו, קייס בעיצוב לגמרי שלנו, לא ניתן לרכוש אותו בשום מקום, זה קייס שאנחנו מייצרים, קייס יפהפה, סטיינלס סטיל, פולישט על הבזל, ברשט במרכז הקייס ופולישט בתחתית. קייס פשוט יפהפה, 42 מילימטר. קייס מיוחד, קייס יפה מאוד. חריטות יפות. הכל בטוב טעם עם הקייס הזה. גב שקוף. בואו נפתח אותו. נוציא את הגסקט, את הגומייה, שבעצם אמורה לעזור לנו באטימות נגד מים. אנחנו נשמור אותה לאחר כך. נוודא שהקייס נקי. לא נרצה שיהיה בפנים אבק או נקודות או לכלוך. חשוב לוודא, כי ברגע שסוגרים את השעון ומגלים אבק, אז זה נוראי, זה מבאס. זה המנגנון שלנו, וכעת צריך להוציא את המוט. ויש פה נקודה קטנה, לא יודע אם אתם רואים אותה, אבל צריך ללחוץ אותה כדי למשוך את המוט החוצה. ניקח את ה-Movement Holder, נניח אותו בפנים, נלחץ על הנקודה ונמשוך את המוט. זה השעון שלנו, ננקה אותו מאבק, נוודא שאין אבק על החוגה. זה בעצם מה שמחזיק את המנגנון בתוך הקייס מבלי שיזוז. והכתר, המוט, צריך לעבור בדיוק בשקע הזה. זה בעצם אוחז את המנגנון בתוך הקייס ומונע תזוזה. נניח את השעון ואת המנגנון שלנו בתוך ה-Movement Holder, נוודא שהוא יושב בפנים, ונוודא שהחור, השקע, פנוי ומכוון בדיוק על המוט, על הכניסה למוט. כעת שהכל יושב והכל בפנים, נכניס את השעון אל תוך הקייס, בזהירות, לא נרצה לשרוט את החוגה כמובן. יופי, נראה שזה יושב. נהפוך אותו בזהירות.
ונראה שהכל יושב. נראה שהפתח של המוט מכוון בדיוק אל הפתח של המוט במנגנון ובמובמנט הולדר. זה המוט שלנו, המוט מתברג, אבל אנחנו צריכים לקצר את המוט הזה, מכיוון שהוא מגיע קצת ארוך באופן טבעי. זה החלק שנכנס בעצם לתוך המנגנון, והצד השני נכנס לתוך הכתר. זה הכתר שלנו, כתר בייצור אישי שלנו, של רקס טיים פיסס. כתר יפהפה, מגן דוד, יש לו פאטרנים יפים, הוא מסיבי, הוא גדול, נוח לתפוס אותו ולעבוד איתו. פשוט כתר יפהפה. בואו נקצר את המוט. נגזור אותו, נהדר. וכעת, כשקיצרנו את המוט, אנחנו חייבים להחליק את הקצה שלו, מכיוון שהוא קצת מעוך. כשגזרנו אותו, כמו שאתם רואים, הוא קצת נחתך ונמעך, והוא לא ייכנס כעת לכתר, לא נוכל להבריג אותו. לכן אנחנו נשתמש בדרמל הזה כדי להחליק אותו, שיהיה אחיד ומדויק כזה. שימו לב, עכשיו נראה שהוא חלק ועגול ואחיד. וככה בדיוק נרצה שהוא יהיה. נכניס אותו אל הכתר, נבריג אותו פנימה. והוא מתברג בלי שום בעיה. נכניס את המוט עם הכתר אל המנגנון. נחבר אותו. שמענו את הקליק, זאת אומרת שהוא בפנים, הוא נתפס. כעת הכתר הזה מתברג, כמובן. חשוב לוודא שהכתר מתברג עד הסוף, ולא נשאר חריץ של רווח, אחרת מים יוכלו להיכנס. שימו לב שהוא אדוק וסגור עד הסוף. זוכרים את הגומייה ששלפנו מהקייס? כעת אנחנו נגרז אותה. חשוב לגרז את הגומייה, זה גם עוזר באטימות נגד מים, וגם שומר על אורך חיי הגומייה. נהדק אותה אל הסוגר של הקייס, אל גב הקייס בעצם. שם היא יושבת. נוודא שהיא אדוקה ויושבת במקום שלה. ננקה את הגב של השעון. גם פה לא נרצה שיהיה אבק, לא נרצה שאריות של לכלוך. אנחנו נרצה להסתכל על המנגנון ולראות את כל היופי שלו. חשוב שהעבודה תהיה נקייה. איזה יופי של שעון. פשוט שעון יפהפה. תראו אותו. פשוט מושלם. אבל העבודה לא נגמרה, חשוב לוודא שהשעון מדייק, ובדרך כלל אנחנו צריכים לחייל את המנגנון, לוודא שהוא מדייק, לקייל אותו. איזה יופי, תראו את המגן דוד הזה, תראו את הגימורים. אז כמו שאתם רואים, חיברנו את השעון לטיימגרפר, ונראה שיש לנו ביט ארור. אנחנו לא רוצים אותו על גובה של 1.3, אנחנו רוצים אותו כמה שיותר קרוב ל-0. יש פה שני נובים כאלה, שתי נקודות, אני לא יודע אם אתם רואים אותן, אבל אחת מהן היא בעצם הנקודה שאחראית על הביט ארור. וכעת הביט ארור שלנו מעט גבוה, זאת הנקודה העליונה, ואנחנו נרצה לדחוף אותה קצת אחורה כדי להוריד אותו. זה ממש עבודה עדינה, ממש נגיע, וזה הכל. כעת נראה שהכל בסדר, ביט ארור שלנו ירד ל-0.2, מבחינתי זה תקין לחלוטין. השעון נראה מדויק, 6 שניות ביום. נהדר. נסגור אותו. הפעם נהדק אותו חזק. אני משתמש בכדור גומי. והרצועה, תראו איזו רצועה יפה, בייצור אישי שלנו, מגן דוד על הבקל. חריטה יפה, סטיינלס סטיל, תראו איזה שעון פשוט מקסים. 42 מילימטר, שעון אוטומטי. הכל בעבודת יד, וכל החלקים בייצור אישי. כולל הקייס, כולל הכתר, כולל הרצועה. פשוט שעון יפהפה, תראו את הפולישים האלה בצדדים. מה דעתכם?
רצועת אור אמיתי, כמובן. איזה קייס יפה. זה הכל חברים, מקווה שנהנתם, אני הייתי מידן. לייק, סאבסקרייב, קומנט, תעזרו לנו לגדול ונתראה בשעון הבא.